חבר הכנסת הרב גולדקנופ, באיזה תפקיד קיבלתם? עדיין לא מדברים על תפקידים. מה כן? מדברים על דברים. תראה, בכניסה לפגישה אמרת שביבי הזמין אותך, והוא מחכה לשמוע. לא, נו, מה היה? נדבר גם על זה, אבל עדיין לא. אבל היה מעניין, כבודו. כל פעם מעניין איתו. אתם תרצו תפקיד שר בממשלה? אנחנו נקבל את ההצעה. נקבל את? נקבל את ההצעות ואז נחליט. מה ביקשתם? מה אתם רוצים? אנחנו לא מבקשים, אנחנו מבקשים דברים עקרוניים לביטול הגזרות שהיו על עם ישראל. כמו איזה גזרות? שתייה מתוקה, יוקר חד פעמי? חד פעמי. אתה נשמע צרוד, מה קרה על הרבה צעקות? הרבה צעקות והרבה ריקודים. שתייה מתוקה. הרבה צעקות והרבה ריקודים. הרב גולדקנופ, נתניהו גם העניק לך את הספר החדש שלו. למה לא? הרב גולדקנופ, יש משהו ספציפי שהממשלה הזאת פורסם שאתם לא תבקשו לא את משרד השיכון, לא את משרד הבריאות? יש סיבה למה החלטתם לא לבקש תיק שר בקדנציה הנוכחית? אף אחד לא אמר את זה ואנחנו לא דיברנו על זה. אתם הולכים לקחת לבקש תיק שר? לא דיברנו על זה. זה לא נקרא שאמר כן. אמרת שאמרנו לא, לא דיברנו על זה. כן, לא נשאר, אבל לא דיברנו. לא אמרנו, אבל לא דיברנו. בבצ'יק נשאר איתך לעוד קריירה? לעוד קדנציה? בעזרת השם. תודה רבה. אתה ממליץ. בטח, אנחנו ממליצים. תודה רבה, הרב גולדקנופ. תודה רבה לכולם.